הולכים למחשב, יאללה, בואו נדגים. קומי יוליה. עכשיו כמה? יאללה. אני אשים את הקרוקס שלי. ואני אשים את הקרוקס הוורודות והמכוערות. כי קרוקס זה תמיד מכוער. החדשות שלי? יש לי טבע נאות. יאללה. אוף, אני מצלמת נעליים, מה זה? מי זה מעניין? הנה אני שמה רגל בתוך נעל. לא חבל, לא חבל. הנה הכל השבתי. גם זה מסוג הפרטים שלנו. לא נכון, אבל אני יודעת. נכון, אבל במילא תתנתק תכף. ולראה מסדרת את המכנס. לא ראו את זה. חבל, אבל עכשיו יודעים את זה בכל זאת. אתה חם בחדר הזה. יוליה אומרת שזה חדר שהמזגן לא מגיע אליו. די חמים פה, כמו סאונה. זה מסובב. זה מסווג? אז אני אצלם רק את הדפים. זה חלק. בטח תכף תיגמר הסוללה, אז הסרטון ייגמר. מה? יש לי הודעה מקושרים. שנייה, אני קוראת. אין לי הודעה מקושרים, למה הוא משקר? או, איזה מבאס זה כשזה אומר לך שיש לך הודעה מקושרים ובסוף שאין לך. או, אולי בעצם יש. סקר, יופי מאוד. טוב, הנה. נראה לך מה שעשיתי. די, את לא יכולה לצלם את זה. למה? זה ראית. מה מסובב בזה? הלאה, תסתכלו. אני ראיתי את זה. וגם את זה אני ראיתי. יש עוד, עשיתי לבד. וואו! וואי. זה יותר יפה משלי. חוצפה. אז זה נראה ממש יפה. ולדה נראית ממש יפה. הפרתי אותה. כן, זהו, חשבת על זה שאלה... היא אמרה שהיא נראית כמו דרג קווין. לא נכון, זה נראה יפה, אבל אולי לא נכון. למה יוליה עשתה לבד זה סרט יותר יפה משלי? זה לא בסדר. תמונה. למה את לא מראה לה את מה שעשית לי? שנייה. את זה עשיתי לבד במתן. ולדה וג'וני. זה יפה? כן. שלחתי לידה והיא לא אמרה על זה כלום. זה ממש יפה. היא לא אמרה לי כלום. כאילו זה לא כמו הקודם, כי הקודם הוא כאילו מיוחד, וזה נראה כאילו שפות לא מסגרת. יכולתי לעשות לזה כלום, כי בסדר. אין לי מרחב. וואי, איזה כיף זה לעשות את זה. תראי לה את מה שעשית לי, למה את לא שמעת את זה? אני פגיעה אחרת בטעות. חוצפה. כי זה לא בדברים מגניבים? חוצפה. זה כן, פשוט לא הבנתי. שמרתי בטעות פה. הנה, לא שעשיתי לאנה. זה מתאים לה.